עשה ואל תעשה בדייט ראשון. הטעות הראשונה היא לדבר על האקס. שחררו את העניין הזה. דייט ראשון, המון לחץ, כל אחד מנסה להיות במיטבו, לעשות את הרושם הכי נכון. אז אני חושב שהטיפ הכי חשוב בעניין הזה זה להוריד את הלחץ. במוקדם או במאוחר, מי שאתה או מי שאת יצא. אז תנו לזה לבוא, תהיו אתם, תהיו קשובים לצד השני. להיות אנחנו ולהגיד לעצמנו שאם הוא לא רוצה אותנו בזכות מי שאנחנו, אז זה לא יעבוד, לא משנה איזה מסכות אנחנו נשים על עצמנו. חפירות. חפירות זה לא טוב. תדברו פחות, תקשיבו יותר, תשתמשו בעיניים, תביטו, תהיו קשובים, תהיו רגישים. שימו לב איך אתם לא שואלים את אותם שאלות שוב פעם של חקירה. מה היה הדייט האחרון שלך, ועם מי יצאת, ואתה עדיין אוהב אותה, וכל מיני שאלות שהן במקום, והן יגיעו, אבל אסור שהן יגיעו מוקדם מדי. ואתם כן הופכים את השאלות לשאלות התעניינות שהן בעצם לוקחות נושא ומפתחות אותו. עוד טעות שעושים זה לחשוף יותר מדי, מוקדם מדי. Too much information יכול להרחיק עם כל הרצון שלכם, דווקא להביא את עצמכם ומהמקום האותנטי שלכם, וזה נפלא וטוב. צריך לזכור שזה רק מפגש ראשון. יש לדברים האלה את המקום ואת הזמן, וכשהם מגיעים מוקדם מדי, הדבר היחיד שהם יכולים לעשות זה לא לייצר אינטימיות, אלא להרתיע את הבן אדם השני. תקופת הקורונה תקופה מאתגרת, אבל מצד שני מביאה איזושהי הזדמנות לשבור קצת את התבניות המסורתיות והמוכרות. אנחנו רוצים בטח בדייט הראשון לייצר איזושהי אווירה כיפית ונעימה. וגם אם היה לכם יום סופר קשה במשרד, וגם אם אתם בתקופה לא פשוטה, הדייט הראשון זה לא המקום לשפוך את הלב ולהתלונן. דווקא הדייטים של הקורונה מאפשרים לנו להיות בחוץ, באוויר הפתוח. יש המון יופי. זה יכול להיות ים, זה יכול להיות פארק, זה יכול להיות כל מקום שבו אפשר אולי גם להיעזר ככה בכוחות הטבע שיוסיפו לרומנטיקה. החוץ הוא נהדר.